אנחנו נמצאים בתקופה מיוחדת מאוד של עמנו. היו בין חכמי ישראל בתקופת התלמוד האמוראים שהתלבטו האם כדאי לחיות בזמן שלנו אם לא. היו מביניהם מחשובי רבותינו שאמרו יתר ולך ממנו, הגאולה תבוא, אני לא רוצה להיות שם. משום שידעו מול איזה קשיים רוחניים, ביטחוניים, פיזיים, דתיים, נצטרך לעמוד. יחד עם זאת, מצאנו את דעתו של האמורא רב יוסף. רב יוסף אמר, יתר שיבוא המשיח. ואזכה תאטיב בתולה וכופיתה דחמרתי, ואזכה לשבת בצל הגללים של חמורו. רב יוסף יודע שהגאולה היא קשה, והוא מתאר את הקשיים בתור גללי החמור של המשיח. יש מי שרואה בגללי החמור רק את הצד הלא נקי, המשיח ריח דוחה, ולכן איננו מעוניין להיות שם. אבל רב יוסף רואה שכללי חמורו של משיח נותנים ברכה של צל. כאשר השמש יוקדת, כאשר ההקרנה והקרינה של השמש חזקה עד מאוד, אנחנו זקוקים לקירות ולו של גללים שיתנו לנו קצת צל. מה שרב יוסף רואה זה אור השכינה שחוזר לציון, ואת אור השכינה הוא רוצה לקלוט, הוא רוצה להיות בצל על מנת שיהיה אפשר ליהנות מן האור הגדול המתחדש על ציון, על מנת להיכנס לישיבה של מלך המשיח. אומר ספר הזוהר, צריך לדעת להפוך חושך לאור, מר למתוק. ומי שלא יודע להפוך חושך לאור ומר למתוק, אומר הזוהר, לא יבוא הנה. משום שצריך עיניים מיוחדות על מנת לחיות בשמחה את הימים הגדולים האלה. לא כל אחד יכול. הזוהר אומר שהחכם שיכול להיכנס לישיבה של המשיח, הלא הוא רבי חייא. מה רבי חייא זכה מכולם? רבי חייא הוא בעל המאמר המפורסם בתלמוד הירושלמי, תלמודה של ארץ ישראל, שגאולתה של ישראל דומה לאיילת השחר. איילת השחר הוא הזמן שבו בוקע האור מתוך הרגע החשוב ביותר של הלילה. כאשר אדם מגיע לזמן הזה, הוא חושב שהלילה הולך ומעמיק. רק אם יש לו ידיעה פנימית, הוא מבין שהאור בוקע ועולה. אנחנו צריכים בדור הזה להיות תלמידיהם של רב יוסף ושל רבי חייא הגדול, המלמד אותנו שכך היא גאולתם של ישראל. בתחילה היא באה כמעה כמעה כמו אור השחר, ובכל שהולכת היא רבה והולכת. משנה לשנה אנחנו רואים יותר ויותר את סילוק הסתר הפנים ששלט כל ימי גלותינו, ואנחנו רואים את נערת הפנים האלוהיות ששוות ומחייכות אלינו יותר ויותר מדי שנה ושנה. הקהל הקדוש והגדול הזה המתאסף לרגלי שריד מקדשנו, הוא הקהל המצדיק את גאולת ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, יש בין בניי מי שרואה
שאני מועל אותם. ומכוח הקהל הקדוש הזה, המתעסק להודות ולהלל, זוכה כל עם ישראל בגאולה שלמה.